שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. סוף עונת התותים, והחלטתי לנצל את זה ולהכין סופלה תות אמיתי ומושלם. הוא מתאים לימי שישי, מתאים לחגים, הוא גם פרווה והוא גם ללא גלוטן. ואם זה לא מספיק, הוא גם כשר לפסח. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות בסרטון. בקערה נערבב שני חלמונים, שתי כפות סוכר ושתי כפיות קורנפלור מנופה. כשהתערובת אחידה נוסיף בהדרגה כוס שמנת צמחית, אפשר להשתמש גם בשמנת חלבית. נכניס את התערובת למיקרו לדקה. נערבב ונכניס שוב למיקרו לשתי דקות. נערבב שוב במהירות לתערובת חלקה. נוסיף בהדרגה כוס מחית תות. אני טחנתי תותים טריים, אפשר כמובן להשתמש גם בתותים קפואים. כשהתערובת אחידה נכסה בניילון נצמד ונכניס למקרר לחצי שעה לפחות להצטננות. בינתיים נשמן תבניות סופלה או קפקק בחמאה רכה. נוסיף סוכר ונצפה את התבניות. בקערת המיקסר נקציף את החלבונים עם כף סוכר עד למרנג יציב. נעביר בהדרגה את המרנג לקרם התות ונערבב בתנועות קיפול. נמלא את התבניות האישיות וננקה מסביב, מה שיבטיח לנו שהסופלה יעלה בצורה אחידה. נאפה בתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-15 דקות. נוציא את הסופלה ונפזר מעל אבקת סוכר. וטדאם! קינוח פרווה מושלם, מי שאוהב תותים פשוט יעוף על זה. ימי! וטאדאם! אז הבאתי את אח שלי למבחן הטעימה, הוא חזר בדיוק מהודו, נראה לי שרואים. אביחי הביא לי מלא ממתקים מהודו, אז אם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון של טעימות ממתקים מהודו, תרשמו לנו בתגובות, ונעבור למבחן הטעימה!